השתנה הלילה הזה, אבא לא כאן, אליהו מפחד לבקר. רק הד קלוש משנות ה-90 בשולחן התנגן. אתה מבוגר, הילדים הם שלך, גם אם אתה ילד נצחי. משתאר למולם איך בו בזמן הם נותנים ולוקחים נאורים. נלחם בשעון שיפסיק לתקתק, למרות שיש מגפה הזמן לא נעצר. הוא ממשיך לפעום כל דפיקה של הלב, מגירות שסגרת חלום שבוער. כשנים לא כתבת שיר, מפחד שהדף יגלה את האמת. מי אתה כעת? נלחם בשעון שיפסיק לתקתק, למרות שיש מגפה הזמן לא נעצר. הוא ממשיך לפעום כל דפיקה של הלב, עוד שסגרת חלום שבוער. של גגות מלוכלכים, שריות אוכל, רגל בובה, דבר אינו חסין בפני הריקבון. אני צועדת את הרחוב הזר של עיר ללא עצים, מסדרון של זמן בו אוויר קלו נודד ממקום למקום, ממתין להתפרץ. החלפתי בית כמו בתוכנית להגנת עדים. אני גרה פה בזהות בדויה. עם השם שעל תיבת הדואר איננו שמך, כאן תוכלי לחיות, אמרתי.
כל דלת היא מרתף נעול. עורבים על חוטי החשמל הם נקודות מוחלטות. גדר ברורה לתחום שאי אפשר לחצות. איזה צליל בסוף הלילה שואל לחריקת המחשבות. עוגב על תנודות האור כמו וריד קרוע. חרש שומע אותך. מצריצה את החיים כמו צנרת נוראה. זה עכשיו שיר ארס פואטי, שיר של הארסים. מפסקת שורות במקלדת, מזמינה לכוח מזדמן שיעמיק ויחדור, חושפת בבואה מבעד לקירות שקופים, הצצה ומציצה לקורא הנבון. שוטטת מילים, מזריקה אותיות, מתיירת מלמות, מחורה לתשועות, אולי תקרא משוררת לאחר שתמות. שוטטת מילים, מזריקה אותיות, מתיירת מלמות, מחורה לתשועות, אולי תכונה משוררת לאחר שתמות. זונה מפסקת שורות במקלדת, מזמינה לכוח מזדמן שיעמיק ויחדור, חושפת בבואה מבעד לקירות שקופים, הצצה ומציצה לקורא הנבון. שוטטת מילים, מזריקה אותיות, מתיירת מלמות, מחורה לתשורות, אולי תכונה משוררת לאחר שתמות. שוטטת מילים, מזריקה אותיות, מתיירת מלמות, מכורה לתשועות, אולי תכונה משוררת לאחר שתמות. שוטטת מילים, מזריקה אותיות, מתיירת מלמות, מכורה לתשועות, אולי תכונה משוררת לאחר שתמות. שוטטת מילים, מזריקה אותיות, מתיירת מלמות, מכורה לתשועות, אולי תכונה משוררת. ערב טוב,
ברוכים הבאים למפגש משורר עם המשורר רוני סומק. שמי גלעד מאירי, מאוד מאוד שמח להיות כאן ביחד עם רוני, שהוא קודם כל חבר, משורר ובין המשורים המשמעותיים והמשפיעים ביותר היום בישראל. כשאני התחלתי לכתוב שירים, אז המדינה הייתה, היה לה מרחב והיה לה משמר ודבר וידיעות וארץ ומעריב, כל אחד עם מוסף ספרותי כזה, כבר זרקת אבן, הפלת שיר. זאת אומרת, היום מעריב לא מפרסם שירים חדשים, ידיעות לא מפרסם שירים חדשים, הארץ מפרסם ואין יותר עיתונים. זאת אומרת, היום משורר צעיר, או משורר שמתחיל לפרסם, יוצא החוצה וכמעט הדברים הרגילים, השגרתיים, סגורים. אתה הזכרת את אבידן, אנחנו היינו עושים כמה אנשים ואבידן בראשם, סיור לילה ביום חמישי, עוברים במערכת על המשמר, עוברים למערכת דבר, למערכת הארץ, ידיעות, מוציאים את כל מוספי הספרות, יושבים בלילה וקוראים אותם, כמעט כמו האוהדים שהיו באים במוצאי שבת למערכת חדשות הספורט ברחוב בן אביגדור. לא רציתי להגיד שגם אני בני, אמרתי כמעט כל האוהדים, אבל העניין הלך והצטמצם, ואז אני הבנתי דבר אחד. אני הבנתי שזה קצת נאיבי לחשוב שאנשים שקוראים שירה נמצאים רק במוספי הספרות. אני חושב ששירה צריכה להתפרסם בכל מקום. הייתי המשורר הראשון שהסכים שידפיסו שיר שלו על אותו פח הזבל. בהתחלה פנו לכמה חיים, לא רצו, אז אמרו, אוקיי, ניקח את המתים, אותם קשה, זאת אומרת, קל מאוד לקבל את הסכמתם. כן, אי אפשר זה. זה הגיע כבר למצב שלקחו שיר שלי שנקרא שיר עושר, אנחנו מונחים על העוגה כמו בובות חתן קלה, גם אם תבוא הסכין ננסה להישאר באותה הפרוסה, וסיפרו לי שיש זוגות בתל אביב שביום החתונה שלהם הולכים להצטלם בחניון של אוטו פח הזבל ליד השיר הזה, וזה הדבר שהכי משמח אותי. יום אחד הגיעה לפה בחורה מצרפת שניהלה את הרעיונות בסלון הספרותי, והיא עורכת ספרים בגלימר, ואני 5 שנים האוטו שלה עם הפח הזה ונוסע עם השיר שלי, ראיתי אותו אולי 3 פעמים. איתה ישבתי בקפה תמר, ואיזה חבר לפני תשומת הלב היא שאלה אותי מה זה, כי ראתה גם את הציור שלי, אמרתי לה שזה אני. יצאנו אחר כך למקום אחר, כנראה אותו אוטו עבר. עכשיו, היא יצאה מתוך הנחה שאני ה... ואז שהגענו לפריז, היא אמרה, אז אמרתי לה, כן, בישראל זה מאוד פופולרי, ש... שירה על מכוניות פח השפעה, ואז, אני לא יודע איך יצא לי המשפט הזה, אמרתי לה, סל הלימוזין דה לפואזי, הלימוזינות של השירה, ולמחרת זה, ציטטו את המשפט הזה, אבל עכשיו אני מדבר בזה. אני חושב שיצאה אנתולוגיה קורה פנימית, היה דף עם שירים במדור הספורט של ידיעות אחרונות. מודי ברעון קרא את השיר ששי כותב על אבא שלו, באולפן ליגת האלופות. זכות הראשונים היא שלי, כי אני הראשון שפרסמתי שיר במוסף הספורט שפרנץ פושקש נפטר. אמרתי, פרנץ פושקש נפטר, אני אשלח את השיר נגיד למערכת עיתון, או שהוא יתפרסם אחרי חצי שנה או שלא, ופושקש צריך בשבעה, כן, להתאבל עליו. ועורך הספורט של עיתון הארץ, שלומי ברזל, פשוט היה... זאת אומרת, הוא מיד, כן, הוא מיד אמר לי, בוא, תן את השיר, ונתנו את השיר, ואני כמובן, כמו כל הישראלים, אמרתי, פרנץ פושקש. ואז באותו יום מתקשר אליי חבר הכנסת טומי לפיד, ואומר לי, שיר יפה מאוד, וכו' וכו' וכו', אבל אז הוא אומר לי, אבל תפסיק להיות כמו כל ה... ילדים פה, ילידים שקוראים לו פרנץ פושקש, הוא פרנץ פושקש, כמו פרנץ ליסט ואחרים. ואני אקרא את השיר בגלל קוריוס קטן שמדבר על דבר, זה בעצם שיר שהתפרסם גם פה וגם באנתולוגיה של גלעד, וזה שיר גם על כדורגל וגם על הילדות שלי, וזה מתאים למה שאנחנו מדברים פה. והוא נקרא גול ברגל שמאל, לפושקש היו... הייתה רגל שמאל נהדרת, והוא אולי הראשון שהתחיל בתנועות תיאטרליות, כיוון שאחרי כל גול הוא היה
מסמן וי בדיוק מעל הראש שלו. והשיר אומר ככה, שפרנס פושקש הניף אצבעות כאנטנות על גג גופו, אפשר היה לקלוט את כל נשיקת השפיץ בלחי הכדור. בימים ההם היה המגרש הכדורגל קרוב לבית הכנסת. הדשא שלא צמח בו היה רך כפרוכת על ארון הקודש. לעריות שנרקמו שם היו רגלי זהב ופה שנפער לשאוג יש אלוהים בכל שרק אנחנו שמענו. אלוהים אחד היה בפנים, מגולגל בספר תורה, ואלוהים אחר הונגרי רץ רחוק רחוק במגרש שעד אליו, כך האמנו, הגיע כל השופרות. אחד, ביציר. התקפה מתפרצת של אי שקט בגופי. במקום להזין את נפשי בספר או לימדות, כל איבריי משחיתים תורה לבטלה. מזדקפים כמשרוקיות לשערי שמיים נעולים ושואגים. ירושלים, ירושלים. שתיים, תוצאת סיום. האל אחד, אני אפס. כדורגל. אבי לא מצא זמן למשחקים. הכדור בו לא התמסרנו, התכווץ עד שנעלם. שנים בעטנו מילים זה לזה, בלי כתובת. היום, כשאני בא לבקר, הוא מפציר בי שישאר לצפות במשחק. במחצית הוא נרדם על הספה. אני מכסה אותו בפיקה וצופה עד הסוף. רושם בזיכרון מי כבש ובאלו דקות. להתלהב בטלפון יחד איתו. מספיק דיברנו על אהבה בחדרים קודרים, אמרה. עתה גם העולם קבע. מספיק דיברנו ואין מה לומר עכשיו. עכשיו היא רק אוחזת בכף ידי, נושמת נשימות אחרונות של לילה, כמו מצפה בועם של השינה ומעשה האהבה, וכל מרחק הציפייה להתעוררות השחר במזרח השחור. די אמרנו, אמרה, עתה נשתוק, נשתוק ונסתגר גוף וגוף, או נצא החוצה יחד להביט על ההתנשפויות הכבדות של הנילוס, על התנועה הקודרת הסוחפת את הרחובות, על אלמוניות האבותינו. אז השיר מספיק דיברנו על אהבה נולד מסיפור שקרה או לא קרה בין אום כולתום לאחד המשוררים שכתבו לה את השירים, אחמד רמי, שמסופר עליו שהיה מאוהב בה עד כלות והיא לא נענתה לו מעולם, שזה היה סיפור אהבה חד צדדי שבעצם בכתיבה שלו בשירים לאום כולתום ביטא את האהבה הממשית שלו כלפיה. מספיק דיברנו על אהבה
חדרים קודרים, היא אמרה, מספיק דיברנו, אתה גם העולם קבע. מספיק דיברנו, מספיק דיברנו, בלחן אל מספיק דיברנו על אהבה, יש גם את העניין הזה של להביא את אום כולתום לכאן. כלומר, לא לעשות פשוט ביצוע של אום כולתום, לא לעשות העברה שלה למילים עבריות, אלא לקחת את הדגם הזה, את התבנית הזאת של היצירה האום כולתומית, ולהכניס אותה לתוך המקום שאנחנו בו, של ירושלים 2016, וזה הדבר שאני מאוד אוהב. חוץ מבאמת המטעם התרבותי שיש לה כאום כולתום, כאיזה סמל, אז אתה מתחיל להקשיב למוזיקה, ואתה רואה איזה עושר יש שם, איזה תזמורת, איזה שירים, הדינמיקה בין התזמורת לקהל, האיכות של המנגינות, האיכות העצומה של המוזיקה הזאת, אתה פתאום מקבל דבר כזה, אתה לא מאמין איפה זה היה כל הזמן. במשך הרבה זמן עשינו מוזיקה, ניגענו ביחד קצת מוזיקה מזרחית או דברים כאלה בצד, ועשינו המוזיקה המקורית שלנו, הייתה מוזיקה מערבית לגמרי, בלי אפילו נגיעות. והרבה פעמים שאלו אותנו, מה קורה, איך זה לא נכנס לכם לתוך המוזיקה המקורית שלכם? למה אתם עושים אום כולתום ביחד? בשביל הכיף, אבל כשאתם כותבים מוזיקה זה לא נכנס שום גוון, שום כלום. ולאט לאט זה באמת חלחל לאט לאט. אתה נשתוק די, היא אמרה, אתה נשתוק. נשתוק ונסתגר גוף וגוף. אני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים ומשמעותיים זה בעצם השפה, קודם כל שאני שרה בעברית. והעברית מעצם הטקסט ובלי אפילו לגעת, זה כבר גם זאת עברית מודרנית, הטקסט שאלמור כתב, וגם בעצם השירה בעברית היא ישר שמה אותנו בזמן מסוים ובמקום מסוים, וגם מבקשת למוזיקה דברים אחרים. אום כולתום הופיע פה בירושלים בשנות ה-30, הופיע ביפו כשהיא הגיעה לבגדד, מלחין יהודי כתב לשיר אחד. כלומר, אום כולתום הייתה חלק מהמרחב הזה, גם המקורני שלנו לגמרי בירושלים, ויהודים היו לגמרי חלק מהמרחב הזה. אינוס כמו מצפה בועם של השינה, כמו מצפה בועם של מעשה הבא. הדברים שלקחנו מאום כולתום הם דברים שהם יותר קשורים בעקרונות ובהשראה ובמבנים, ופחות אפשר ממש לקחת, זאת אומרת, את המוזיקה. זה דברים שהם הרבה יותר, להגיד, מופשטים. במזרח השחור החלום שלי הרבה זמן לעשות משהו שהוא באמת לא שיר של 3 דקות, כי באמת יש איזה גבול של לאיזה מקומות אתה יכול להגיע כשיש לך שיר של 3-4 דקות, לאיזה רמה של קשר אתה יכול להגיע עם הנגנים על הבמה, עם הקהל,
ובאמת החוויה הזאת של השיר משהו שהוא נמשך כל כך הרבה זמן, זאת חוויה מטורפת ובאמת מאוד מרגשת. גם אני עוברת איזשהו מסע, ואני מקווה שגם הקהל ככה יכול להגיע לאיזה דבר אחר, שאין סיכוי לעשות אותו בקצרה. שוב חלק מהעניין הוא לא רק הדיאלוג שלנו עם התרבות הישראלית, אלא גם הדיאלוג שלנו עם העולם הערבי, גם עם פלסטינים, כלומר החיים שלנו היום פה במרחב שהוא גם דובר ערבי, וגם כל אחד עם התרבויות והארצות שמהן הוא בא, במקרה שלי עיראק מעסיקה אותי מאוד, ומצרים היא גם סוג של מרכז. כלומר, אין לי שום שורשים מצריים, אבל מצרים היא המרכז של המקום הזה. ופה אני בהחלט מקווה שהיצירה הזאת, הלחן הזה של מספיק דיברנו על אהבה, יחצה את הגבולות למצרים, למעריצים של אום כולתום, ויגלה להם משהו מהדיאלוג העכשווי שמתנהל פה, ויהיה מעניין לשמוע מה התגובות שלהם לזה. אני עצמי שמעתי את זה כבר לכמה חברים בעולם הערבי, והתגובות מאוד שמחות ומתעניינות ונלהבות. מספיק דיברנו ואין מה לומר עכשיו. מספיק דיברנו ואין מה לומר עכשיו.